חברים, כולם שלום רב, שמי מיכאל, וזה סרט על איך לבנות תקרת גבס ישרה, חזקה ואיכותית, על איך לעבוד בשיטה מתקדמת, מקצועית, איך לעבוד יותר קל וליהנות מהעבודה. אז בהתחלה מחבר מסילה לפרופיל F47 לקירות, ואיפה שתקרת צפה, שם אנחנו עושים סינר. אני כבר הסברתי על זה בסרטים קודמים, חבל לטחון את הנושא. עכשיו אני מכין מוטות הברגה. מוטות הברגה M8, הם נמכרים באורך של מטר, חומר יחסית זול, זה מוט הברגה M8 מילימטרי, ואני חותך אותם ביחד לפי אורך שאני צריך. אחר כך אני משחיז את מוטות הברגה, צריך להוריד גרדים מהמקום איפה שחתכנו עם דיסק, משם צריך להוריד גרדים. השחזה כלילה, שהאום יוכל להתברק למוט. עושים את הצ'ולק ליין במקום איפה שיש לנו חיזוק, כי זה תקרה ברוחב יותר מ3 מטר, לכן צריך לבצע חיזוק. לוקחים ניצב F47 ועושים בו חורים, הכנה למוטות הברגה ולאומים. מבצעים קידוח עם מקדח קונוס, זה מקדח קונוס שהקוטר מרבי איפה שהוא קודח זה 12 מילימטר. ועכשיו אני צריך להצטייד לעבודה, אני מכין מבריק מוטות הברגה, זה מבריק מוטות הברגה מילימטרי. בשוק ישראלי קיימים כל מיני מבריקי מוטות הברגה, יש מילימטרים, יש אינצ'ים. מכין את הדיבלים לעבודה, זה דיבל מתכתי M8, אני שם את הדיבל בכמה סיבובים על המוט, רק שישב עליו, וככה אני בעצם מכין את כל החומר לעבודה. בנוסף אני מצטייד באומי זן, זה אום זן, ראשי תיבות זכר נקבה, זה פיתוח ישראלי, ומכין את המקדחה ומקדח 10 מילימטר, קוטר של הדיבל M8 8 מילימטר. ומכין את המעריך לפרופיל F47 לניצב בשביל להתחבר לחיזוק שהכנתי מקודם. אז מתחבר לחיזוק שהכנתי מקודם, ובקצה שני מבצע קדיחה עם מקדח 10 בתוך הביטון, ועל ידי מוט הברגה מתחבר לתקרה קיימת. תכף אתם תראו את זה גם מקרוב ואתם תבינו בדיוק הכל מה עשיתי שם. עכשיו כרגע אני רוצה שתראו תמונה כללית מה אני עושה. תכף נרד לפרטים הקטנים. אז פה רואים מקרוב דרך החור בניצב F47 שהכנתי מקודם, עושה קדיחה בתקרה קיימת עם פטישון עם מקדח 10 מילימטר. שם מוט הברגה על ידי מבריק מוטות הברגה, זה מאוד נוח, כמה שניות ומוט בתוך הביטון. ושם את ככה כל המוטות לכל האורך של החיזוק. ועכשיו שם על המוט הברגה אום זן, אום בעצם מתברק בתוך הניצב והוא לא יוצא ממנו לנצח יותר. אני יכול לסובב קדימה אחורה, בעצם אום בתוך הניצב והוא מחזיק את הניצב ומחבר אותו למוט. ועכשיו אני מכוון את החיזוק לפי הלייזר, תסתכלו על המידון מגנטי, אתם תראו שם קרן לייזר ירוקה. אני יכול להעלות חיזוק, אני יכול להוריד חיזוק, הוא נותן לי את האפשרות הזאת להעלות או להוריד. וכאן אני ממשיך את החיזוק לכל האורך של התקרה באותו אופן. Driving at night, windowless ride, feeling alive, nothing in sight, forever in flight. וככה חיזוק מוכן לכל האורך של התקרה. Make it tonight, oh yeah, we'll make it tonight, yeah. I'll do anything that I feel like I wanna. עכשיו אני מכין את הקליפסים. הקליפסים האלה, תפקיד שלהם לחבר שני ניצבים F47 אחד לשני, וליצור לנו קונסטרוקציה דו-מפלסית. דו-מפלסית בעצם
לעשות שתי שכבות של ניצבים. ואני מכניס את הקצה הניצב במסילה שהיא מחוברת לקיר, ואת הקצה השני אני תופס על החיזוק על ידי קליפס. וככה באופן מדורג אני עושה את זה, שכל ההשלמות של הניצבים לא יהיו לי באותו צד, אלא שיהיו באופן מדורג. Down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive, or just breathing? I'm in a race that everybody's chasing fast. They wanna be that someone on the screen at last. They ain't looking inside for their needs in life. They wanna be liked by everybody in sight. But trust me, being free ain't spotlights. No, it's long nights and it's long fights with yourself all the time to get your mind right. But if you put in the work, you can find the light, alright? I'll do anything. חשוב שיהיה איזה לוחית אלומיניום בשביל ללחוץ על הקליפס מלמעלה, ככה קליפס נסגר היטב. ודגש מאוד חשוב, שאנחנו עשינו מוטות הברגה בחיזוק, אנחנו עשינו את זה כל 80 סנטים, באופן כזה שעכשיו אני שם ניצבים, מוט הברגה הוא נופל בדיוק ליד הניצב, לא באמצע, בדיוק ליד הניצב. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. ועכשיו אני מכין את ההשלמות לניצבים, שם את המחברים. התפקיד של המחברים לחבר את שני הניצבים ביחד. It's not true, I wanna put up all my walls cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient and soon. It can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent. קצה אחד של הניצב אני שם במסילה שמחוברת לקיר, וכאן מחבר את השני ניצבים על ידי מחבר. ככה כל הניצבים במקום, כל 40 סנטימטר יש לנו ניצב, וכל 80 סנטימטר יש לנו מוט הברגה בתוך החיזוק. עכשיו אני מכין חיזוקים נוספים, כל 80 סנטימטר אני שם חיזוק נוסף. החיזוקים האלה אני כבר מניח על הניצבים ואחר כך מחבר אותם. את החיזוק הראשון אני עשיתי לפני ניצבים, ואת החיזוקים האלה אני כבר שם אחרי שכבר ניצבים מוכנים. זה גם יתרון של אומזן, שאפשר לעשות את הלפני חיזוק, אפשר לעשות אותו אחרי, אפשר להוסיף בכל שלב של העבודה, אפשר להוסיף חיזוק. כאן אני סוגר את הקליפסים ומחבר שני ניצבים אחד לשני. איפה שצריך להאריך חיזוק שמים מחבר. Controlling you, I know that time can heal it all. I just gotta get through, I just gotta get through. Gotta get through this, life is a nuisance, tie up some loose ends. I try to be human, find a solution, my evolution. A place like this, it didn't exist, we made it like this. So you can go pick the bad or the good. ככה את הקונסטרוקציה דו-מפלסית שלנו נראית בשלב הזה, ועכשיו אנחנו צריכים להוסיף מוטות הברגה ואומים. בעצם אנחנו צריכים לייצר עוד תליות. ועכשיו עושה חור, שימו לב שמוט אנחנו תמיד עושים ליד ניצב, ככה יש לו הכי הרבה השפעה. אחרי זה מבצעים קדיחה, פטישון מקדח 10 מילימטרי. עכשיו שמים מוט הברגה M8 על ידי מבריק מוטות הברגה. זה ממש מהר וזה פשוט כיף לעבוד עם זה. ועכשיו שמים אום זן עם בוקסה 13, אום נכנס בתוך הניצב. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong. ועכשיו תסתכלו טוב על המידון, איפה קרן לייזר ירוקה, מכוונים את זה בדיוק על המילימטר.
ועכשיו אני רוצה להסביר איך אני עובד. אני קודם עושה אופרציה שלמה, רק אחר כך עובר לאופרציה הבאה. אז עכשיו עם כלי אחד ביד אני מחורר את כל הניצבים במקומות איפה שאני רוצה להוסיף תליות. זה אני עושה בשביל לא לבזבז זמן על העברת כלים. ככה אני עם כלי אחד ביד מסיים הכל, אחר כך אני עובר לקדיחה, עושה את כל הקדיחות, זה רץ מהר. אחרי שסיימתי כל הקדיחות, אני מחבר את כל המוטות הברגה. כלי אחד ביד, מברגה עם מבריג מוטות הברגה, ועכשיו שם את כל המוטות הברגה, עושה את זה אחד, עבודה רצה מהר, ואני לא מבזבז זמן על החלפת כלים. ועכשיו אני שם את כל האומים, את כל האומי זן, אני שם עכשיו. שם אום ובאותו שנייה מכוון את הקונסטרוקציה לפי הלייזר. אני לא יודע אם אפשר לראות, אבל על המדון מגנטי שיש לי על הניצב, יש שם כף, והוא מסמן לי איפה קונסטרוקציה צריכה להיות, ולפי מדון הזה אני מעלה או מוריד את הקונסטרוקציה לפי הלייזר. וכאן הכל אני עושה בקצב אמיתי, בלי עריכה, רק שתבינו את הקצב של ההתקנה של האומי זן. תשימו לב, ההתקנה היא מהירה, חלקה וללא תקלות. עבודה רצה חלק, זה הקצב אמיתי, בלי עריכה, בלי הרצה. את כל ההתקנה של האום כולל איפוס לפי הלייזר, איפוס סופי. I think that we've all had enough. Keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Hey, it's just up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. עוד משהו חשוב שאני רוצה להדגים, שניתן להוסיף אום זן לפני מוט הברגה. כלומר, קודם אנחנו עושים את הקדיחה, מתקינים אום, ורק אחרי שאום בתוך הניצב אנחנו יכולים להרכיב מוט הברגה. זהו? הדגמה נוספת להכוונה לפי הלייזר. ככה חברים, אז אנחנו סיימנו את הרכבת קונסטרוקציה כללית. יש פה עוד עבודה, צריך לתלות גופי תאורה, פסי צבירה מגנטיים, ויכול להיות שאני אעשה את זה בסרט הזה, יכול להיות שאני אעשה על זה סרט נפרד. אבל אני רוצה עכשיו לדבר על יתרונות של אום זן ולמה אני בחרתי בשיטה כזאת. קודם כל זה מאוד חזק.
מות הברגה הם 8 ואום זן זה באמת, זה צירוף מאוד מנצח ותקרה מאוד חזקה, מאוד איתנה, אני יכול להיות תלוי על התקרה, תסתכלו, יכול להיות תלוי, לעשות מתח, הנה ככה, בלי שמשהו זז או משתנה במידות, הכל נשאר אותו דבר, איתן ויציב. זה תלייה מאוד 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 חזקה, זה יתרון ראשון של אום זן ומות הברגה. יתרון שני זה שניתן לאפס תקרה לפי הלייזר, לעשות אותה סרגל עד 10 מילימטר. למה? כי ברגע שאום זן נכנס לתוך הניצב הוא לא יוצא יותר, אתם יכולים להעלות קונסטרוקציה, להוריד קונסטרוקציה, לסובב קדימה, אחורה כמה שתרצו, ואתם יכולים לכוון את התקרה עד 10 מילימטר לפי הלייזר. גם שאתם סיימתם איפוס, תמיד בסוף תיקחו סרגל אלומיניום נקי, ותוודאו שכל התקרה שלכם היא סרגל ולא שכחתם שום דבר. אז למה זה משפיע? שתקרה ישרה. שתקרה, קונסטרוקציה ישרה, זה משפיע על עבודות צבע. מי שמתעסק בשפכטל צבע יודע שכאשר תקרת גבס לא ישרה, עבודת שפכטל וצבע זה הרבה יותר קשה. וכאשר תקרה ישרה, עבודת שפכטל צבע רצה יותר מהר. אתם צריכים לעשות רק פאזות כמו שצריך, 2 שכבות של שפכטל על הגבס וזהו. שיוף וזה מוכן לצבע וזה תהיה תוצאה יפה מאוד. למה? כי בעבודות צבע חשוב שהכל יהיה ישר. וכשעובדים עם אום זן ומכוונים את זה כמו שצריך לפי הלייזר, עבודת צבע רצה מהר. לא צריך למרוח טונות של שפכטל בשביל לאשר את התקרה. זה יתרון שני של אום זן, שעבודת צבע, שפכטל אחר כך הרבה יותר מתקדמת מהר והרבה יותר יפה. יתרון שלישי של אום זן זה שזה מודולרי. נגיד, בשביל דוגמה, צריך להוסיף פה גוף תאורה, פס צבירה מגנטי. אז מה אפשר לעשות? לעשות פה תלייה, לחתוך את הקונסטרוקציה וזהו, אנחנו יכולים להרכיב את הפס צבירה מגנטי בלי בעיה. זה גם יתרון של F47. נגיד אנחנו צריכים פה חיזוק. אז שמים את הניצב, סוגרים אותו עם 2 קליפסים, מוסיפים מוט הברגה מכל צד וזהו, חיזוק מוכן. אז זה יתרון של F47 ואום זן שניתן להוסיף איפה שצריך וגם ניתן להוריד איפה שלא צריך. וכאשר יש שינויים בתוכניות, עם השיטה הזאת הרבה יותר קל לפתור את הבעיות האלה. זה יתרון שלישי, זה שזה מודולרי. יתרון רביעי של השיטה הזאת זה שעבודה רצה הרבה יותר מהר. הכל קל להרכיב כמו לגו, אפשר לעבוד בצוותים, אחד מחורר, שני קודח, שלישי שם מוט הברגה, רביעי שם אום זן. עבודה רצה הרבה יותר מהר, לקח לי בסך הכל 4 שעות בשביל להרכיב את כל התקרה הזאת. עכשיו, ויתרון חמישי, זה יותר יתרון של קונסטרוקציה F47, זה שיש בה משחק, זה לא מחובר ממש, זה יש משחק בזה, ובית יודע לפרוק את הלחצים שלו ומשקלים שלו דרך התזוזות האלה, ויש הרבה פחות סדקים מאשר בקונסטרוקציות מפרופיל 5. מכיוון שיש משחק בקונסטרוקציה, זה קונסטרוקציה דו-מפלסית, דאבל לבל, גם באום זן יש משחק, כי יש לו איתם גומי, זה לא חיבור של ברזל לברזל עם חיכוך, בתוך האום יש גם איתם גומי, יש בו גם קצת משחק,
ובית פורק לחצים ותקרות מפרופיל F47 נזדקות הרבה פחות. אז ככה דיברתי על 5 יתרונות של אום זן ואנחנו ממשיכים. וכאן אנחנו תולים את גופי תאורה פסי צבירה מגנטיים גם על ידי אום זן. כאן זה קטע קצר בלבד, אני אעשה על זה סרט מפורט יותר, תוכלו לראות על זה סרט נפרד, שם אני אסביר הכל. אבל אחד היתרונות של האום גם שניתן לתלות איתו גם גופי תאורה, גם פתחי מיזוג אוויר, כולל פתחי מיזוג אוויר ארונה, ניתן לתלות עם אום זן גם קונסטרוקציות מתכתיות כבדות, IRHS, ובעצם הוא נותן פתרון רחב לכל סוגי תליות. חברים, פרטים לגבי רכישה, הדרכה וייעוץ מקצועי לגבי אום זן, כל הפרטים האלה אני משאיר בתיאור מתחת לוידאו. שם תוכלו למצוא את הפרטים וליצור קשר במידת הצורך. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said. וכאן תוצאה סופית, כל התאורות דלוקות. חברים, הסרטון הזה נגמר. אם אהבתם את הסרט, תשימו לייק, תעשו שייר. אם יש לכם שאלות, ניתן לשאול אותן בתגובות מתחת לוידאו. תירשמו לערוץ כמנוי, זה לא עולה כסף, אני אשתדל להוציא עוד סרטים נוספים בהמשך. תודה רבה לכם על הצפייה ולהתראות.